חילופי הרמטכ"ל, הרצי הלוי, רב אלוף, הרצי הלוי נכנס אתמול לתפקידו, אביב כוכבי מסיים, ואתה אומר, דרושה תקופת צינון. על רקע מה זה נשען? מאיפה באה האמירה הזו? למה כל כך ברור לך? א', יש תקופת צינון היום. אני חושב שצריך להאריך את תקופת הצינון. אבל אתה נוקט שם בעשר שנים. נכון, נכון. אני חושב שצריך להאריך את תקופת הצינון כי מה שקורה היום זה שאנחנו פשוט הורסים רמטכ"ל אחר רמטכ"ל. אין מה לעשות, המערכת הצבאית והמערכת האזרחית הן מערכות מאוד מאוד שונות זו מזו. וכאשר בן אדם מגיע באמת מרום המעלה, מ-30-40 שנה, בשירות ציבורי בצבא, שיש לו פקודים ששרים למרותו, וכל מה שהוא אומר קדוש, הוא מגיע לפוליטיקה, ופתאום בפוליטיקה יכול לבוא איזה מישהו, בן 30, ולהשתיק אותו בוועדה, או לדרוש ממנו דברים, או כל מיני דברים שהוא ממש לא רגיל אליהם, זה מאוד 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 שונה מהסביבה שאותם אנשים הכירו. ועובדתית, אנחנו רואים נפילה של אנשי צבא בפוליטיקה הישראלית, בטח בשנים האחרונות, עשרות השנים האחרונות. אז אין לי מושג, אני אומר אמיתי, באמת שאין לי מושג האם הוא איש ימין או שמאל, אני לא יודע, זה לא משהו שחקרתי ובדקתי, אבל אני חושב שבאופן כללי, לא משנה מה, חשוב מאוד שנשמור את הגיבורים שלנו קצת, שהאנשים האלה, א', ישמרו באמת באמת בתוך מקום לא פוליטי, שהצבא שלהם לא יהיה פוליטי, שהם לא יחשבו בסוף הצבא על הצעד הבא, עוד כמה רגעים, ממש מספר שנים מועטות לפוליטיקה, זה דבר אחד. ודבר שני, שניתן להם להריח אזרחות, שניתן להם באמת להיכנס לתוך העולם המעשי, להבין שהחוקים שלו, שהדברים שבו הם מאוד מאוד אחרים ושונים מאשר העולם הצבאי שהם הכירו, ואז אני מאמין שהתרומה שלהם תוכל להיות הרבה יותר גדולה. יכול להיות שלאיש שיש כל כך הרבה כוח, ובאמת, אי אפשר לתאר כמה כוח יש לרמטכ"ל, מאוד קשה, אולי זה בא מתוך המקום הזה, שבדקה הראשונה כשהוא מריח את האזרחות, והדרגות כבר לא מדברות, ולא מחליטות בהינף של רגע, יש חיפזון מאוד גדול להיכנס, כדי ששוב לקבל את הכוח הזה, או לא לרצות להיעלם מעין הציבורית, שהוא כבר היה כל כך מוכר ולהקות בברזל בעודו חם? בדיוק, ויותר מזה, הוא אף פעם לא יקבל את הכוח הזה בפוליטיקה. בסדר, רמטכ"ל בעניין הזה הוא כמה דרגות מעל פוליטיקאי. תמיד יהיו לו מתנגדים, תמיד יהיו אנשים שידברו כנגדו, תמיד יהיו אנשים שלא יסורו למרותו. אין דבר כזה אצל רמטכ"ל. ולכן תקופת הצינון פשוט מחויבת, והיא חייבת להיות הרבה יותר רצינית וארוכה, מאשר 3 שנים, כי מה זה 3 שנים? 3 שנים זה אומר שהרמטכ"ל הנוכחי שפרק, שסיים את תפקידו, כוכבי, מתכונן לבחירות הבאות. ואם נניח הוא איש שמאל, הוא צריך להיות צורת השמאל להציל את השמאל, להחליף את מיכאלי, להחליף את לפיד או כל מיני אחר, או כל מיני אחרים. ואם הוא ימני, אז לא יודע, להחליף את נתניהו אולי. אולי הוא האיש שיוכל לעשות את זה מבחוץ ולהביא את הבשורה. וזה חבל מאוד לכולנו. אוקיי. אסף פסי. תודה רבה על השיחה הזו, על כל הנושאים. תודה לך. תודה על שפיכת האור. עד כאן, תודה רבה שהייתם איתנו. ערוץ טוב, מוזמנים להירשם כמנויים חינם ליוטיוב שלנו, ולקבל תכנים שלא תקבלו בשום מקום אחר. לחיצה על הפעמון ואתם מנויים. תודה רבה.